אני אומן מיצג בראש ובראשונה, ובמהלך השנים האחרונות אני יוצר הרבה מאוד בתחום הוידאו, בתחום התחרית ובתחום הצילום, אבל גם אם כל השנה אני יוצר רק וידאו, עדיין החשיבה שלי היא חשיבה פרפורמטיבית של אומן מיצג ששם את עצמו, את הגוף שלו, במרכז ההתרחשות האומנותית. אם כבר אני יכול להגיד באיזה דברים העבודות שלי נוגעות, הן נוגעות בתרבות, מורשת, דת, גבריות, בתפקוד של אובייקטים בחיים שלנו. ברגע שמשנים תפקוד של איזשהו אובייקט, שיש לו תפקוד נורא ברור בחיים האמיתיים שלנו, ואפשר לעשות את זה באומנות, הצופה ישר שם לב לזה, זה יוצר אצלו או אנטיגוניזם, או שזה יוצר אצלו תגובה הפוכה, איזושהי פתיחות לרעיון נבריק שעכשיו הונח בפניו, וגורם לו לחשוב מחדש על החברה, לאו דווקא על אוכל, דרך אגב, אוכל הוא רק מין איזה, תמיד כלי, אני חושב. אותו דבר אני עושה עם הומור. אותו דבר, בעצם, זה אותו כלי. דמות הגיבור, או דמות החייל הגיבור, כפי שהיא הייתה באחת, שתיים שעות הגמלוח שצילמתי בקיבוץ יד מרדכי, שהוא קיבוץ הנצחה, אני קורא לו. שמתי דמויות קרטון, 13 דמויות שונות, כולם אני, אבל בתנוחות שונות, של אחת, שתיים שעות הגמלוח, פריז כזה, ושיחקתי איתם את המשחק הזה. כשנפתחה התערוכה בקיבוץ יד מרדכי, וממש היו שם שני מחנות, אחד שאמר, אנחנו מאוד שמחים שמישהו פה קצת מנער את האבק מהצורה שבה מוצגת ההנצחה. מישהו ששואל שאלות, אפילו אם זה בעזרת הומור, מישהו שמחיה קצת את כל האתר ההנצחה הזה ואת כל מפעל ההנצחה הזה. והחצי השני אמר, אסור להשתמש בהומור, לא משתמשים בהומור איפה שיש חור. אין לך זכות להגיד ביקורת, כי אתה לא נפלת פה. לא קורה הרבה פעמים שאתה אומר כאילו, הצלחתי, כאילו. לא משנה מה עשיתי, עבודה טובה, לא טובה. כאילו, יש כזה דיבייט, מתי מיש פה בגלריה של הקיבוץ עומדים ומתווכחים. אין הצלחה יותר גדולה מזה לאומן לדעתי.